אז ביקשתי בעצם מהמנהל העבודה פה לעלות למנוף למעלה, והוא אושר לי. אז עכשיו אני עולה על משהו קרא לו השאסי של המנוף, ובעצם מתחילה לטפס במדרגות, ובעיה שאני צריכה להבין איפה הכניסה לשאסי שלו. טוב, עכשיו אני ורוני קיבלנו זרוע של המנוף. תראו את המדרגות האלה למעלה. לא רואים כלום, רבק. אני הולכת לעלות את זה כל הדרך למעלה. נתראה בקצה השני. יאללה ביי. טוב, הרגע גיליתי שיש עוד למעלה. זה דרור פה, בראש המנוף. סליחה, רועי. אוקיי, מסתובבים, אני מחזיקה חזק. חבר'ה, אם האייפון נופל, זה לא אני, זה המנוף. נסכם, זה לא את ולא המנוף. תראו, זה למעלה, אני יכולה לראות את הקיוסק הזה של התקניקיות. חברים שלי בינתיים מבלים בשסק, ומה אני עושה? אני עולה על מנופים באמצע הלילה. אתה אוהב להיות למעלה בגובה הזה? ודאי. איזה קטע. תסתכלו, אנחנו זזים עם המנוף. מה? את, תעמדי פה בזרוע, שאני אוריד את הזרוע, את יורדת יחד עם הזרוע, יוריד גבוה, תצלמי מלמעלה, יהיה לך תמונה חבל על הזרוע. וזה יהיה יציב אבל? יציב מאוד, אין לך בעיה, זה 9 טון והוא מחזיק את זה, אין לך בעיה. רגע, מה מחזיק את זה עכשיו? עכשיו המנוף. נו, אז מה... עם המנוף, את תרדי עם המנוף. רגע. מה מוריד פה מה? טוב. הוא מדריך אותי, אז יהיה בסדר. אנחנו בינתיים מסתובבים, אבל זה כבר דורש כתבה. כן, לגמרי. שידורינו יחזרו בקרוב. טוב, אתם לא מבינים איזה יופי כל... מה זה, זה יסודות? מה זה החפירות האלה? אנחנו מסתובבים, כל העיר פרוסה לפנינו. טוב. אני פה, והמשקולת, יש פה איזה משהו שלוקח את המשקולת, זה הגורן שלוקח את המשקולת. רגע, מה קורה עכשיו? שלוקח את המשקולת, מה קרה עם זה? מה? איך מורידים את זה? עם המנוף? תופס משני הצדדים כאילו? אחד מפה ואחד משם? הבנתי. ואז נשאר רק בעצם העמוד שטיפסתי בו. ואיך מזיזים אותו? גם מנוף. גם עם מנוף? הכל עם המנוף. ואיפה כל זה יושב אחר כך? על מסעיות. לאן לוקחים את זה? על מסעיות. מסעיות? טרלרים. מסעיות טרלרים. אין פה אור. רגע. מיקי! טוב, אני חייבת להסביר לכם משהו. אני, על הזרוע של המנוף, שעוד שנייה תפסו אותו, ווים משני הצדדים, והורידו אותו למטה כמו סלסלה. אני הייתי במעלית, כלומר במדרגות, ועכשיו אני יורדת לי במעלית. אז אנחנו שוב נתראה עוד מעט למטה. אני משמור למה נכנסתי.